כדי ההכנה לבר מצווה עלה אצלי שוב ושוב אותה שאלה. אני עומדת לחגוג את הבר מצווה האחרונה של בני הקטן. זהו ציון דרך חשוב לא פחות עבורי מאשר עבור יושי. במקום שתשובה ההורית למעמד כזה תהיה חיובית, היא באה לידי ביטוי באופן שלילי, באמירת ברוך שפטרני מעונשו של זה. אין ביטוי חיובי שלנו לכניסת יושי למעמד החשוב של חיוב המצוות. לפי האמירה הפורמלית, אנו בעצם חולקים את הפסקת האחריות ההלכתית כלפיו. בעצם למה לא אומרים שהחיינו לבר מצווה? למה יושי לא אומר שהחיינו? מורתי הרבנית עידית דסקוויץ העביר שיעור באלון שבות לפני כמה שנים בנושא תשובה. היא אמרה שברעיון התשובה בעצם אין היגיון, אין צדק. אם עובר עם עבירה צריך להיענש על כל מעשה. היא הסבירה שכאשר מישהו עושה תשובה, ומשנה את דרכו, הוא הופך לאדם אחר. לכן העונש אינו רלוונטי לאדם החדש שכבר עבר את תהליך התשובה ונמצא במקום אחר. כיוון שהוא למעשה אדם אחר מהאדם החוטא. היהדות היא תהליך התבגרות. כל אדם נולד עם כוחות מסוימים ואתגרים ייחודיים. דברים שהם קלים עבור אדם אחד הם עבודה קשה ומפרקת עבור אדם אחר. כאשר בסופו של דבר, ישיבה של כל אדם אמורה להיות התקדמות לקראת הטוב, והעבודה מידות שמשפרת את האדם באשר הוא. לפעמים אנחנו נופלים וטועים, אבל תמיד ניתנת לאדם האפשרות להרים את עצמו להתגבר ולהפוך ליהודי הטוב ביותר שאדם יכול. לא אומרים שהחיינו רק כניסה למצוות, מעבר להסברים החצי, אופן להוציא כאשר אדם הופך לבר מצווה הוא רק מתחיל או ממשיך את תהליך הגדילה והתבגרות. ההשתדלות וההתחדשות, לכן שהחיינו אינה ברכה מתאימה להקשר זה. אין כאן משהו חדש, אלא רק שלב נוסף בתהליך. אין כאן משהו שנגמר, רק אפשרות נוספת להפוך ליהודי יותר טוב עכשיו מתוך חיוב המצוות. יושי. השפה תמיד היה אתגר עבורך, אבל זהו אתגר שלמדת להתגבר עליו. בכיתה ב' התחלתי להתקשר לחברים חולים ולהביא להם שיעורי בית. מציאת המילים הייתה קשה עבורך, אבל מתוך מאמץ רב עם הזמן הם הפכו לטבעיות. רצית ללכת לבית ספר ביום הבר מצווה כדי שתוכל להיות חזן שני. רצית לקיים את המצווה. רצית ליהנות מתורת המלאכה ולדבר לפני הקודש ברוך הוא. התפילין כל כך חשובות לך. התאמנת יום יום הנחת התפילין ביד ימין, עוד הלימוד שאתה שומט בשתי הידיים, כיוון שאתה רגיל לכתוב ביד שמאל, לרגע מעמד הנחת תפילין הכנת הזמנות לכל החברים כדי שיבואו להשתתף בשמחה. פעם היה לך כל כך קשה להתבטא לפני החברים, היום אתה מנצל את הקשר לשם שיתופם במצווה שלך. אני רואה אותך בן השעיר שלי, נכנס לעול התורה ומצוות. בכל צעד ומעשה אתה הופך לאדם אחר, לאדם טוב יותר. עד היום היית האחריות ההלכתי שלנו. המעבר לאחריות ההלכתי עצמאית תעניק לך הזדמנות נוספת באפשרויות אינסופית להתגבר ולהפוך לאדם טוב יותר. אני מאחלת לך שתצליח תמיד לנצל את כוחותיך ואפילו את הדברים שיוצבע לפניך לשם מצווה לשם התקדמות. ניצול הכוחות וטוב יהפכו אותך ללא ספק לאדם הטוב ביותר שתוכל להיות כדי שתמצא חן באלוקים ובאדם.